טוב, שלום וברכה לכולם. אנחנו היום נלמד איך מגישים דוח שעות חודשי ונסיעות. מדובר בקובץ אקסל, אתם תקבלו אותו מהמנהל שלכם. פורמט דיווח חודשי, שעות פלוס נסיעות. אני נכנס אליו, הוא נפתח בצורה הזאת. שימו לב, יש לי למעלה פה פרטים. אני ממלא שם ושם משפחה. לדוגמה, אני ממלא דוד כהן. מספר תעודת זהות, אני ממלא 30-30-74677. תפקיד ופרויקט, נגיד אני מדריך מלון מצפה הימים. מעולה. חודש דיווח, אני היום מדווח על חודש 9 2024 ואני יוצא לדרך. בעצם פה אפשר למלא את זה סוף חודש, אפשר למלא את זה כל שבוע. מומלץ נראה לי למלא את זה כל סוף שבוע על השעות שהיו. יש לנו פה את הימים של חודש 9 מ-1 עד 31, וביום שעבדתי בו אני ממלא באופן הזה. לדוגמה, בראשון לחודש עבדתי 4 שעות, אני כותב. במידה ויש לי החזרי נסיעות, כלומר לדוגמה נסעתי מצפת למלון, סך הכל קילומטר, נגיד 20 קילומטר, הוא מחשב לי כבר החזר של שקל לקילומטר 20 ש"ח, וזה נצבר לי. זאת אומרת, לדוגמה, אם בשלישי לחודש עבדתי עוד 4 שעות וגם עשיתי את אותה דרך מצפת למלון, כמובן הלוך חזור אני מחשב את זה, זה 10 קילומטר כל צד. שימו לב, בסוף זה סוכם לי את הדברים. אני ממלא את זה ככה. לדוגמה, אני 3 פעמים בשבוע עבדתי ראשון, שלישי וחמישי, נגיד בחמישי גם עשיתי קניות ויצא לי 5 שעות. אז צפת ורמי לוי, בסדר? רמי לוי פלוס מלון, אני נסעתי גם לרמי לוי גם למלון, לכן זה היה לי 50 קילומטר, בסדר? אז ככה אני ממלא. עוד נקודה שלא נגעתי בה, במידה ואני מגיע לעבודה בתחבורה ציבורית ולא ברכב, אז שימו לב, לדוגמה ב-25 לחודש עבדתי 4 שעות ואני יצאתי מצפת למלון מצפה הימים. אני נסעתי לא ברכב אלא בתחבורה ציבורית. אתם רואים, סך הכל עלות תחבורה ציבורית, נגיד כל צד עלה לי 6 שקל אוטובוס, אז ביחד הלוך חזור יצא לי 12. אני מזין את זה פה והוא סוכם לי את זה בסוף, זה מגיע להנהלת חשבונות, הם כבר מטפלים בזה. אז זה לגבי הגעה עם תחבורה ציבורית. ברגע שמיליתי את הכל, אני שומר, שולח את זה. מומלץ לשנות את השם, לכתוב במקום פורמט דיווח חודשי, אני כותב דוח 9/24 דוד כהן, ואני שולח את זה למנהל שלי, וזהו. פשוט מאוד, שיהיה המון בהצלחה.